ברוכים הבאים לקבוצה שלי, מבשלים בכיף לשבת וחגים, לערוץ יוטיוב שלי, Cooking with נטלי דנה, ואתם יכולים לבקר גם באינסטגרם שלי, שזה cooking.brooklyn. אז היום אני רוצה לעשות מתכון של קציצות, קציצות כאלה כמו המבורגרונים, לא קציצות עגולות, אלא טיפה שטוחות, מטוגנות בפירורי לחם. ממש קציצה שאפשר גם לאכול אותה ככה, שזה גם מאוד טעים. וזה בתבשיל של אפונה, אני לקחתי אפונה קפואה, אפשר אפונה טריה, קצת תפוח אדמה וקוביות גזר. אפשר בעיקרון לעשות לזה תחליף. אפשר לעשות את זה עם שועית ירוקה טריה, אפשר לעשות את זה עם שקית של ירקות קפואים, כל מיני מיקס. היום אני אעשה את זה ככה, וזה ברוטב מאוד עדין, טעים, ואפשר להגיש את זה עם אורז, ואפשר פשוט לאכול את זה ככה. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אנחנו נתחיל מכך שנעשה את הקציצות. אז בואו קודם כל נוסיף לקציצה, יש לנו פה 2 פאונד של בשר טחון, קילו של בשר טחון. בואו נטבל אותו קודם, לפני שנוסיף בו עוד דברים. נשים בו מלח, בערך כפית. נשים בו פלפל, בערך 3/4 כפית. ונשים את התבלין הזה שאני מאוד מאוד אוהבת, תבלין לקציצות, גם כן כפית. אוקיי, בואו נמעך את זה, שקודם כל לפני הכל זה יתחיל לספוג את הטעמים של הטבלון, ועכשיו אנחנו נוסיף לבשר הזה שאר הדברים. אז קודם כל אנחנו ניקח זר של פטרוזיליה וחצי זר של כוסברה, אוקיי? אפילו אפשר להוציא קצת מהפטרוזיליה, 3/4 זר פטרוזיליה וחצי זר כוסברה, אוקיי? ואנחנו נטחן את זה בנפרד, אני לא אטחן עכשיו הכל ביחד, בצל, כוסברה ולחם, אני אטחן בנפרד, כי אני רוצה כל אחד ואחד מהם להשאיר במרקם לא ממש די סטי. אבל לא בא לי לקצוץ ביד, אז אני אעשה את זה בפולסים, ככה. אוקיי? אז יש לנו כזו עיסה בתוך הבשר שלנו. ועכשיו נקצוץ שוב פעם בנפרד, בצל אחד גדול, כי גם אותו אני רוצה להשתדל שלא יצא לי ממש דייסה, במקום לקצוץ ביד. זהו. אז יש לנו גם מרקם טוב של בצל. אוקיי? אם זה יצא ממש מימי ואנחנו מרגישים ממש נוזלים יוצאים מזה, אז אפשר לשחות קצת. ונשים את זה בתוך הבשר. ודבר אחרון שאני טוחנת, אני טוחנת את ה... לקחתי פה 4 פרוסות, 3 אפילו פרוסות לחם, הרטפתי במים קרים וסחטתי. עכשיו אני אתחן גם את זה. כשאני עושה קציצות רגילות, לבן שלי, שאני רוצה שהכל יהיה דייסה, אז בעצם אני טוחנת הכל ביחד. אבל פה אני רוצה שכל אחד יהיה לו מרקם משלו, אז אני טוחנת בנפרד. ועכשיו נוסיף גם את זה לקציצות. זה המרכבים שלנו, ועכשיו אנחנו נמעך את זה. אחרי שמעכתי את כל המרכיבים ביחד, אני אוסיף בפנים ביצה אחת, כי את הקציצות האלה אנחנו הולכים לטגן. יופי, זה לא יותר מדי רך וזה לא יותר מדי קשה, זה מרקם טוב לטגן את הקציצות. העיסה מוכנה, עכשיו אפשר להתחיל לטגן אותם. אוקיי, אז אנחנו נשים את על המחבת שמן זית, ואפשר לערבב את זה קצת עם שמן רגיל. חמם אותו טיפה ונתחיל לטגן את הקציצות. אנחנו יכולים לטגן את הקציצות ככה איך שהם. אני רוצה לטבול אותם היום בפירורי לחם. לא חייב, בפסח אפשר לעשות גם פירורי מצה, ואפשר גם בלי כלום, אוקיי? לוקחת קציצה, אני עושה אותם כאלה חמודות,
קטנות, לא גדולות מדי, כי זה הולך להיות לי בסיר יפה כזה עם ירקות. אוקיי, עיגול, נשטיח אותו טיפה, נטבול אותו בפירור אליכם. ככה נעשה את כל הקצצות, נטגן אותם, ואז נמשיך עם הירקות ועם הרוטב. אוקיי, אז כל הקצצות עכשיו מתקדמות. הראשונים כבר מוכנים מהצד השני, אז אפשר להפוך אותם. תראו איזה יפים הם נראים. בואו תראו ככה הקצצות נראות אחרי שהם, אחרי שהפכתי אותם. מאוד מאוד יפות ומגרות. מה שאני אעשה עם השאר, נשאר לי פה. אני פשוט אתגן את זה גם, ואני אשמור את זה בפריזר או במקרר. אפשר גם לאכול את זה ככה, זה ממש טעים. רק לתגן את זה טיפה יותר. או שכשיגמרו לי הקצצות, אני יכולה להכניס את זה לסיר גם. אוקיי, הקצצות התקדמו. בואו נוציא אותם לצלחת. אם אנחנו לא אוכלים אותם ככה, אז לא צריך שזה ממש, כאילו, יהיה ממש מטוגן חזק. אם אנחנו רוצים לעשות נגלה של לאכול ככה, אז לתגן קצת יותר, ובצד השני פשוט לסגור עם מכסה. אוקיי, הקצצות מוכנות, ועכשיו נתחיל עם הרוטב. אז ניקח קודם כל בצל אחד גדול, ואנחנו יכולים לחתוך את זה או בקוביות או רטועות. אני אעשה קוביות גדולות כאלה, כאילו לא ממש קצוץ קטן. ואז אנחנו ניקח גזר אחד, אצלי זה ממש ענק, אז אפשר שתיים כאלה בינוניים, ותפוח אדמה אחד גדול. ניקח גם כמה שני שום, כמה שאתם אוהבים, אני אקלף עוד, אז אני אקח עוד איזה, ככה איזה שמונה שני שום, אני אשים אותם ככה שלמים בתבשיל, אני אוהבת. וניקח גם עוד איזה שלוש, ארבע שני שום, ונקצוץ אותם, ונתגן את זה ביחד עם הבצל, לא ממש ביחד, אבל נתגן את זה. את השומים השלמים אנחנו נשים שלמים בתבשיל, אחרי שכבר יהיו נוזלים. אז חיממנו את המחבת, את יותר נכון סיר, לקחנו סיר עמוק כמו של דג מרוקאי, נשים שמן זית, ונתחיל לתגן את הבצל שלנו. קודם כל נתגן את הבצל, נביא את זה למצב שהוא יתגן דווקא יפה. מה שאני אעשה בינתיים עם האפונה, מכיוון שהאפונה שלי קפואה, אז אני אשים את זה במסננת ואשים על זה מים חמים, רותחים, או אני יכולה לשים את זה בקערה, למלא את זה במים חמים מהברז, ועד לסנן. פשוט שיתפשיר, שלא נשים את זה בתוך מחבת רותחת, אפונה קפואה, או תקחו את השקית ותפשירו את זה לפני. אוקיי, ונשים על זה מים חמים מהברז, רק בשביל שזה יפשיר. זה אם שכחתם להוציא לפני ולא הוצאתם. עכשיו אני אשאיר את זה ממש כמה שניות במים. הנה, המים כבר עוד פעם התקררו מהר. עכשיו אני אסנן. עכשיו האפונה שלי כבר לא קפואה, וזה יחכה להיכנס לתבשיל. אוקיי, בואו תראו, הבצל התגן יפה, לא צריך לשרוף אותו יותר מדי. עכשיו אני רוצה לשים תבלינים. אנחנו נשים גם קצת מהתבלין הזה של הקצצות שהראיתי לכם קודם, שיש בו בעיקר גרעיני כוסבר טחונים, קוריאנדר וכמון. אז מי שאין לו תבלין הזה יכול לשים ככה, נשים קצת פלפל, נשים מלח, אני אשים קצת פפריקה, ואני אשים קצת כורכום. אוקיי? ואני רוצה לפתוח את זה קצת בשמן, לפני שאני שמה דברים נוזליים. אוקיי. יפה. אני אפילו יכולה לשים בזה טיפה רסק עגבניות, ממש קצת,
רק שיהיה כזה קצת עגבנייתי. אני שמה ממש קצת, ועכשיו אני אוסיף מים. וכשאני מוסיפה מים, אז בעצם הפייסט הזה פשוט יספק בפנים וייתן טיפ טיפה את זה של העגבניות. לא יותר מדי. עכשיו אני רוצה להוסיף לבפנים את האפונה. האמת ששכחתי לטגן את השום ביחד עם הבצל, לא נורא, אני אפזר את השום ככה. אבל אני רוצה לשים גם כמה שומים שלמים. אוקיי, אז נוסיף עוד כמה שומים שלמים, ונוסיף את הגזר שלנו ואת התפוח אדמה, שחתכתי בעצם לקוביות חמודות כאלה. לא קטנות מדי. נערבב את זה. וכמובן שנרתיח את זה. אפשר לראות אם עושים, ואם לא מספיק אפשר להוסיף עוד אפונה. בייסיקלי אפשר היה לעשות פה גם שווית, או שקית קפואה של ירקות קפואים, או אפונה שהיא טריה ולא קפואה, זה כבר כל אחד שיעשה איך שהוא רוצה. אני רוצה לטעום ולהוסיף לפי הצורך. אני רוצה להוסיף קודם כל עוד מים. ואני רוצה להוסיף עוד קצת מלח ועוד קצת קורקום. מה שעוד אני רוצה לשים בפנים זה כמה עיגולי לימון. אני אבשל אותם ככה בפנים. אני רוצה גם לקחת לימון ולסחוט בפנים מיץ לימון. מיץ מבערך חצי לימון. עכשיו, אם אנחנו רוצים שהתבשיל הזה יהיה טיפה פיקנטי, אז אפשר לשים גם הלפיניו קצוץ, או פפריקה חריפה קצת. וזה בדיוק מה שאני אעשה, אני אשים קצת פפריקה חריפה, שזה ייתן טיפ-טיפה פיקנטיות. טיפה. ודבר אחרון שאני רוצה לעשות זה להוסיף לזה קצת כוסברה, קצוץ גס. ועכשיו אנחנו נחכה שזה ירתח, ונוסיף לזה את הקציצות שלנו. והנה זה רותח. עכשיו אפשר להכניס לפה את הקציצות. אז אנחנו צריכים לבשל את זה עד שבעצם הגזר והתפוח אדמה תתבשל. ואפילו נראה לי, אתם יודעים מה, אולי אפילו חצי שעה 40 דקות זה יספיק. אפשר אפילו להוסיף עוד טיפה מים, שיהיה עוד קצת מזלג. זהו, התבשיל יהיה מוכן אחרי שזה יתבשל חצי שעה 40 דקות, ואנחנו נטעם אותו. זה טוב להגיש עם אורז או בלי כלום. זה מהמם. והנה אני מורידה את זה מהאש, ואנחנו הולכים לטעום את זה. בואו נמזוג לנו מנה יפה בצלחת. אז ניקח קציצה וניקח עוד קציצה, ויש לנו פה לימון מאוד יפה, תפוח אדמה, כמה חתיכות גזר. סך הכל התבשיל הזה הוא מאוד מאוד יפה. בואו תראו איזה יופי זה נראה. ועכשיו לטעימות. טוב לטעימות. וואי, יש לזה ריח ממש טוב של כורכום ולימון ושום וכוסברה. ממש ממש טוב, בואו נטעם. בואו תראו איזה יופי זה נראה. ריח טעים. פצצה. באמת. תפוח אדמה גם רך, התבשל.
אבל זה היה חצי שעה. כמה זה? 40 דקות. טוב, הולכת לסיים את זה. חברים יקרים, תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שאהבתם, אם אהבתם שתפו את זה אתלכם. אני מאוד ממליצה לנסות את המתכון, טעים ברמות על, מתאים לחגים, מתאים לשישי, מתאים להכל. אז היה כיף, ובואו נתראה במתכון הבא. ביי!